אז שלום לכולם, אנחנו בשאלה השנייה בבוחן תלת מימד. בואו נפצח אותה ביחד. אז דניאל לקח קובייה שאורך מקצועה 2 סנטימטר וחצה אותה כך שנוצרה מין שרה ישרה כמתואר בשרטוט. ושואלים אותי מהו שטח הפנים שם. אז ככה, שימו לב, הוא היה לו קובייה והוא חצה אותה לחצי. אוקיי? קובייה שאורך המקצוע שלה הוא 2. אוקיי? אז אני יודע שכל המקצועות שלה שוות ל-2 בקובייה. אבל עכשיו אין לי קובייה. בוא נבין מה קיבלנו כאן. לפני שהוא חצה אותה, הייתה לי בסופו של דבר כאן קובייה. והוא חצה אותה באמצע, ככה שנוצרה לי מין שרה משולשת. Okay? משולשת. ואחד המקצועות שלה הוא אורך של אלכסון בריבוע. האלכסון בריבוע בסופו של דבר יוצר לי משולש כסף, אוקיי? משולש כסף, משולש ישר זווית שווה שוקיים. והיחס בין הצלעות במשולש כסף הוא 1:1 לשורש 2, ששורש 2 זה היתר. אצלי כאן במשולש, אוקיי? בבסיס העליון של הצורה שקיבלתי, המנסרה המשולשת, אז יש לי משולש כסף, אבל הניצבים שלו הם 2. ולא 1. אז להגיע מ-1 ל-2 אני כופל פי שורש 2, אותו דבר אני אעשה במשולש שלי, אני אכפול את אחד הניצבים פי שורש 2, ואקבל שאורך היתר שלי בסרטוט יהיה 2 כפול שורש 2. 2 כפול שורש 2, 2 כפול שורש 2 זה 2 שורש 2. אז בואו נכתוב את 2, שורש 2. אחלה. אז עכשיו אני בעצם יודע את כל אורכי המקצועות שלי, אוקיי? כי אני יודע שבגלל שזה קובייה, אז אורכי המקצועות כאן נשמרו חוץ מהאורך האלכסון שאותו מצאתי, והוא ישווה ל-2 שורש 2. אבל אני צריך עכשיו לחשב את שטח הפנים. כלומר, לסכום את כל השטח של הפאות שיש לי. אוקיי, אז שימו לב. אז יש לי את שתי הפאות שנשארו לי מהריבוע. אוקיי, אני קצת אנקה את הסרטוט כדי שיהיה לנו קצת יותר ברור. אז יש לי את הפאה הזו. שימו לב, את הפאה הזו, ואת הפאה שצמודה לה. אוקיי, שני הפאות האדומות. כל אחד מהם, שטח כל אחד מהם, בסופו של דבר זה 2 בריבוע, אוקיי? 2 בריבוע. אז פאה אחת יש לי 2 בריבוע, ועוד 2 בריבוע. פאה הסמוכה לה, שני הפאות האדומות. עכשיו יש לי את שני הבסיסים, שבעצם שני משולשים, משולשי כסף, שביחד, שימו לב גם בסרטוט כאן, שביחד יוצרים לי ריבוע. יוצרים לי ריבוע בדיוק כמו הפאות עד עכשיו. זאת אומרת, שני המשולשים שלי ביחד, אוקיי, משולש אחד ומשולש שתיים, השטח שלהם שווה לשטח של פאה, של ריבוע. אז אני מוסיף בסופו של דבר את שטח של ריבוע, אוקיי, שטח של פאה נוספת אחת במקום שני המשולשים שלי. והדבר האחרון, השטח האחרון שאני צריך בסופו של דבר לחשב, זה את השטח של הפאה האחורית, אוקיי? שטח של הפאה האחורית. אני אסרדד, אני אצבע אותה, כדי שנבין על מה אנחנו מדברים. כי אני מדבר על הפאה האחורית הזו, אוקיי? הפאה האחורית הזו. עכשיו, כדי לחשב את השטח שלה, צריך להכפיל את האורך כפול הרוחב. בסופו של דבר מלבן, שהאורך שלו זה 2 שורש 2, והרוחב שלו זה 2. אז מה שאני צריך להוסיף לחישוב האחרון שלי, זה 2 כפול 2 שורש 2. ועכשיו זה בעצם הביטוי לשטח הפנים של המנסרה. אוקיי? שטח הפנים של המנסרה. אז בואו נתחיל לחשב. אז 2 בריבוע זה 4 ועוד 4 ועוד 4 ועוד 4 שורש 2. 2 כפול 2 שורש 2. אני מקבל ש-12 ועוד 4 שורש 2 זה תשובה מספר 4. היא התשובה הנכונה שלי.
אוקיי? אני שוב מזכיר, כדי לחשב את שטח הפנים של המצרה, צריך לחשב את השטח של כל פאה, ולסכום את כולם ביחד. אוקיי? אז מה שבעצם חישבתי זה את שתי הפאות הראשונות, אוקיי? הסמוכות אחת לשנייה, שנשארו לידיים מהריבוע. זה בעצם הסכום של שני המשולשים של הבסיסים, יוצר לי ריבוע, כמו כל אחד מהפאות שחישבתי קודם, ובעצם את הביטוי המפלצתי הזה, זה החישוב של השטח של המלבן האדום של הסרטוט. ככה הגעתי לשטח הפנים.